קרניבורים יקרים, מה המצב? אנחנו כאן ביקב ויטקין, באנו לעשות ארוחת שף, אבל אם כבר ארוחת שף, בואו נזמין אלינו את השף של OCD, רז רב. מה קורה? הולכים לבשל לכם מוקף טלה, בצר יין עם סרדינים ושקדים. תודה רבה. שקדי עגל, הצד של הלב. אז בעצם כמו שאמרת, אנחנו עושים, הבסיס שלנו זה מוקף הטלה. קף שלם, צלוי על העצם, גם עושים את אגם הפילה. על זה בעצם תבוא מעין סלסה של שקדי עגל, עם ירקות שאנחנו נצלה גם כן על הגריל, עגבניות, פלפלים וחריף, וסרדינים. הרוטב מלמעלה הולך להיות... איך הסרדינים שהם בעצם דג משתלבים ביחד עם ה... במונח המקצועי קוראים סרפר אנד טרף באמת, של ים ויבשה. המליחות, בעצם אנחנו לא הולכים להמליח מאוד את הבשר, על, המלח הזה שתיים מלמעלה. הסרדינים ייתנו לנו את הארומה של המליחות. ייתנו את הארומה של המליחות, נשתמש בשמן של הסרדינים, הסרדינים הרי כבושים בתוך שמן, בהם נשתמש בשביל לטבל את כל הסלסה. תתן לנו בעצם עוד עומק, עוד אומאמי, אותו טעם חזק מאוד של חומצות אמינו, שנותנות את הטעם שכולנו אוהבים בישון של בשר, בפרמזן, בפטריות. כל זה יבוא מתוך הסרדינים, וירים את כל המנה בעצם למעלה. פלפלים בכמות נדיבה מאוד, על השומן. אחרי שהתחלנו באמת לתן עוד שנייה אחת על הגב, וזהו, כל הירקות יורדים. מעבירים את הכל לכלי שבו נסיים לטבל את הסלסה וממנו נעביר הכל. הסרדינים שלנו כבושים בשמן של אורטיז, הסרדינים הכי טובים שיכלנו למצוא. פלטים אותם מעמוד השדרה המרכזי בעצם, העצם הגדולה. אפשר עם היד, אפשר עם פינצטה, כל אחד ושלו, אנחנו היום עובדים מהלב. מהלב אומר מהיד, כל הרגש. ופוצצים את הסרדין. שושים משתמשים בשמן של הסרדין, זה שמן מפוצץ בטעם. במקום להשתמש סתם בעוד שמן, יש לנו כאן את הכל. ליים, בקיץ עכשיו, ליים מעולה. אנחנו מבדילים בין לימון לליים, קליפה. קליפה דקה זה ליים, קליפה אהבה זה לימון, וכמובן הגרעינים, ומעבר לזה הטעם אפשר להתווכח. וללוש, סלסה. תחפור אותה טוב טוב, את החריף עם המלוח, עם העגבניות, עם המתוק של הבצל. אין מצב שאני לא תואם את זה, תעשה לי איזה כפית. ברור, אהבה. כל הלב, כמו שרק אנחנו הפולנים יודעים לתת. מרגישים את הסרדינים, החריף בא בסוף. הטעם של הסרדינים, הטעם של הליים, וואו. יאללה, תעלה. יאללה, בוא נפריק, תעלה. מורידים את התעלה, נותנים לו לנוח עכשיו כ-6-7 דקות. התעלה שלנו סיים מנוחה, אנחנו מפרקים אותו פה. יש לנו כאן את העצם, הולכת ככה וככה. אנחנו מתחילים לפרק אותם כאן על הצד, לאורך כל העצם וצד השני שלה. זה נכון שאנחנו אוהבים את הפילה, אבל לא לזנוח את אותם חלקים קטנים כאן מסביב לעצם, מפוצצים בטעם. נכנס לגריל, פול פאוור, אחרי זה מקרנפים את זה עם הידיים, אין שום דרך אחרת. שקדים, אנחנו או מבשלים אותם בישול ארוך או נותנים להם אש מאוד מאוד חזקה למעט זמן. אפילו אנחנו לא חותכים קטן, למה חבל? עכשיו, בשלב הזה היינו רוצים לשים את המלח, אבל אני מזכיר לכם, בשביל זה עשינו את הסלסה. בשביל זה בדיוק בסלסה יש את הסרדינים, שנותנים לנו כאן את המלח, אז אנחנו מפזרים אותה כאן מלמעלה. כמה חתיכות של שקדים. שמן זית מעל הכל, אחרי הכל עדיין, ים תיכון. טוב, רזי, תקשיב, זה נראה מושלם. תודה, תודה. יש לנו פה את כל חלקי הטלה, עוקף טלה, מחולק, סלט משואה בסגנון פולני מלמעלה, ובנוסף שקדי עגל וסיומת של רוטב יין. הצגה שמן זית. מטורפת. טוב, בואו, אני חייב לטעום. אוכלים. אוכלים הידיים, וואו.
הכל ביחד. יש כאן את הסרדינים באים על חשבון המלח. מאזנים את השקדים. תדבר, תדבר, אני שומע. איזה כיף. אז אני לא יכול לאכול, זה בעיה. דניאל, אני צריך לספר לך משהו. שדר אליי. יש לי הפתעה בשבילך. אני אוהב הפתעה. הייתה לנו כאן את העצם, פירקנו, אכלנו, נשנשנו, אבל הטרופי האמיתי, הגביע, אחרי כל מה שעברנו כאן היום, זאת העצם. תראה איך התקרמלה כאן, תן בביס. איזה יופי, איזה יופי. זה כאן, בורים. אז תודה רבה, אחי. מעריך אותך מאוד. טוב, אז רזי, תודה רבה שבאת. היה כיף. תודה רבה לך. תודה רבה חברים, הגריל עצמו, עכשיו נרחיב עליו. טוב חברים, אנחנו כאן השתמשנו בגריל של אברדיור, גריל של אסטון בלומנטל, גריל אוסטרלי, בעל שלושה כוכבי משלן, אסטון. מה יש לנו כאן? גריל מדהים, בעל עוצמה מטורפת, תוך דקות ספורות הוא מגיע ל-300 מעלות. היתרון שבו, שכל העניין של חישוב ה-BTU, נשמעת הצידה מהסיבה הפשוטה שהמבארים מאוד מאוד קרובים לרשת ולכן העוצמה כפולה. גריל סקסי, מדהים, הרמטי, איכות אוסטרלית מטורפת. בנוסף, הגריל עצמו מגיע במבחר צבעים, כתום, מנטה כמו שהשתמשנו, אפור ולבן. אז קרניבורים יקרים, אם גם אתם רוצים את הגריל המטורף והסקסי הזה, יש אותו במגוון צבעים, כמו שאמרתי מקודם. שלחו לנו הודעה עכשיו בפרטי. יש לכם שבוע למבצע הכי מטורף, הכי טוב והכי שווה אליכם לביתה.